שלום לכולם, אני וגיא נלמד אתכם קסם היפוך קלף. אוקיי, אז אני אבחר קלף. רגע, שנייה. הנה. אוקיי. אז נסתכל עליו. וכולם רואים את הקלף. אני מכניס אותו פנימה. אוקיי, הכנסתי את הקלף פנימה. אני אמצא את הקלף שלך מאחורי הגב. אוקיי. מה הוא עושה בעצם מאחורי? אז הוא מנסה להפוך את הקלף מאחורי הגב. אוקיי, עכשיו אם אתם מאמינים שזה הצליח, אם אתם רואים, יש קלף אחד הפוך, זה בעצם הקלף שלנו, שבחרנו. 7 לפיק, איך שאתם לא תקראו לזה. עכשיו בואו נלמד איך עושים את זה. טוב, אז לוקחים את הקלף האחרון והופכים אותו, שזה נראה כאילו חבילה הפוכה. הופכים את החבילה בחזרה ובעצם הקסם מוכן. מבקשים מתנדב לבחור קלף, נגיד זה 10 טילטן, ובזמן שהמתנדב מסתכל על הקלף אנחנו הופכים את חפיסת קלפים שזה יראה כאילו ידיים הפוכה ככה, ובעצם אנחנו מכניסים את קלף הפוך פנימה. כשאנחנו רואים שאנחנו מחפשים מאחורי הגב, אנחנו בעצם הופכים את הקלף הזה ככה, ואז בעצם אחרי שהפכנו את הקלף האחרון מאחורי הגב, אנחנו יכולים לפרוס מניפה ולהראות שיש קלף אחד הפוך, 10 טילטן, וככה שים את הקסם הזה.